שלום עליכם. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. חג שמח, אפשר לומר גם חג כשר ושמח. יצאנו ברוך השם מיום הכיפורים, וילך עשיו את דרכו סעירה, ויעקב נסע סוכותה. אנחנו זוכים לסוכה. יש כאן שאלה. התורה ציפתה אותנו, צריך לדעת, זה מצד עושה מהתורה. בסוכות תשבו שבעת ימים. כל האזרח, אני מדגיש כל האזרח בישראל, ישבו בסוכות. למען ידעו דורותיכם וכו'. וקודם כל צריך להבין מה זה מצוות סוכה, ועל מה היא באה, וגם למה אמר כל האזרח בישראל. זו מצווה שבאף מקום לא ראינו שהתורה אומרת כל האזרח בישראל. גם ראינו שיש בארבעת המינים, זו עוד מצווה שיש לנו, רק השנה חבל היא לא דאורייתא, אם יבנה בית המקדש, אז בשבת, יום ראשון, נקיים את המצווה ולקחתם לכם ביום הראשון. היום אנחנו לוקחים בחול המועד תקנת רבון יוחנן בן זכאי. הוא תיקן זכר למקדש, שאנחנו נוטלים ארבעת המינים בימי החול המועד. אז אין לנו את הדאורייתא של מצוות עשה של נטילת ארבעת המינים. בכל אופן, גם שם יש שאלה, יש מה לעמוד, למה התורה אומרת, לקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וערבי נחל, ופרי עץ הדר, ענף עץ אבות, כפות תמרים וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם. מה העניין ושמחתם? הרי קודם כל, כל החגים יש לנו מצוות עושה ושמחת בחגיך. נכון, הרמב״ם כתב, הרגיש בשאלה הזאת, וכתב שאף על פי שכל המועדים שהם פסח, סוכות ושבועות, נצטווינו מהתורה לשמוח בהם, אבל בסוכות יש שמחה יתרה. וצריך להבין מה העניין שמחה יתרה בסוכות, וגם מה הקשר השמחה יחד עם ארבעת המינים. אז אני קודם ננסה להשיב על השאלה הראשונה. סליחה, השאלה השנייה של ושמחתם. יש לנו מדרש ידוע ומפורסם, שהמדרש אומר שהיה משל מה ישראל דומים בימים האלה של סוכות, משל לבן מלך שהיה לו עוד אנשים, עבדי המלך, וכל אחד היה טוען בשבילי המלך עשה, בשבילי המלך נתן, בשבילי המלך עשה את הארמון לשרת אותנו, להיטיב עמנו. אבל הבן אומר, אני הבן, אני העיקר. ויש ביניהם ויכוח. מה עושים? אז יש ויכוח. המדרש אומר, אומר המלך לעבדיו, המתינו ליום הראשון, ואז תראו מי ניצח. באים ישראל, אומר כך ישראל ואומות העולם. ישראל ואומות העולם, אומות העולם אומרים, בשבילנו נברא העולם, הסינים, היפנים, האמריקאים, הרוסים, יש לך את שאר המדינות, ארגנטינה, צרפת, אלה, אם אתה לא תזכיר אותם, יכעסו עליך. ואנגליה, יענו בריטניה הגדולה, הממלכה, אז כל אחד אומר, בשבילי נברא העולם, ואני, שלנו העולם, אנחנו עושים בעולם מה שאנחנו רוצים. אבל ישראל אומרים, לא נכון. ישראל אשר בך התפאר. אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, ובשבילנו נברא העולם, שנאמר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בראשית בשביל ישראל, שנקראו ראשית. שנאמר, קודש ישראל אדוני, ראשית תבואתו. אומר להם הקדוש ברוך הוא לכולם, תחכו ותראו, יגיע יום ראשון של סוכות, ואז נדע, מגיע יום ראשון של סוכות, אומר המלך, מי שיחזיק את השרביט שלי, אז הוא ניצח.
מיד ישראל, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להביא את ארבעת המינים, ביום הראשון, אז השנה זה ביום ראשון בשבוע, ראשון של חול המועד, אנחנו לוקחים לולב, שהוא השרבית, ואיתו ההדסים והערבות וגם האתרוג, מברכים על נטילת לולב, מנענעים, ואומרים, הנה דידן נצח, אנחנו שלנו, אנחנו ניצחנו, דידן זה היינו, אנחנו, כמו שאומרים ביידיש דיאלנה, יענו עדה דיאלנה, הלולב והאתרוג זה שלנו. אז באמת ככה, מה העניין? אז כבר יש לנו הבנה שיש שמחה בזה שיצאנו זכאים בדין ביום הזה, ביום כיפור, ובת קול יצאה ואמרה, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יניך, כי כבר רצה האלוהים את מעשיך. אז אנחנו באים ביום ראשון של סוכות, ונוטלים את הלולב ושמחים עם הקדוש ברוך הוא. לכן אמר, שמחתם לפני השם אלוהיכם. עכשיו על השאלה הראשונה, נחזור ונדבר עוד בעזרת השם, גם לענייני ארבעת המינים. אבל נחזור לשאלה הראשונה, בסוכות ישבו שבעת ימים. יש כמה דקדוקים בפסוק. והזוהר הקדוש עמד על זה באורך. הזוהר התחיל כך בפרשת אמור, קראנו מפטיר של יום ראש השנה. בחודש השביעי באחד לחודש, מקר קודש יהיה לכם, יום תרועה יהיה לכם וכו'. אחר כך קראנו ביום כיפור, ובעשור, ובמפטיר, ובעשור לחודש השביעי הזה, יום הכיפורים הוא. אז יש לנו א', והתורה אומרת בעשור על יום כיפור. אחרי זה, הקטע בא אחריו, ב-15 יום לחודש הזה, חג הסוכות, ואז התורה מתחילה לתאר מה צריך לעשות, קורבנות וכו'. ומה שאמרנו בסוכות, תשבו, זה נאמר את זה בקריאה של יום ראשון, פרשת אמור. עכשיו, מה העניין? מה הקשר בין שלושת החגים האלה? ותמיד מי שבא ורואה את הלוח היהודי שלנו, וקוראים לזה הלוח של חודש תשרי, אתה רואה, יש ראש השנה, זה יום הדין, אבל אוכלים ושותים ושמחים ובטוחים בשם יתברך שהוא יוציא לאור משפטנו, תוקעים בשופר ושמחים ומקווים שמברכים איש את רעהו בשנה טובה ומבורכת. בא יום הכיפורים, זה קצת יותר כבד, יותר, ודאי יותר קשה, זה יום שאנחנו בו נחתמים, בראש שנה נכתבים, ביום הכיפורים נחתמים, ואז בא יום הכיפורים, ואנחנו, אז ביום הכיפורים, צמים, ויש חמישה עינויים, ומתפללים לשם, מתוודים, בוכים, ומתפללים חמש תפילות, זה יום יחיד בשנה שיש בו חמש תפילות, ועושים מה שצריך לעשות ביום כיפור. עד שמוצאי כיפור, בת קול יוצאת, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יניך. והנה, מגיע הסוכות. מה הקשר? אז יש קשר. קודם כל, צריך לדעת שהדין עוד לא נגמר. נכון שבראש השנה נכתבנו, ביום הכיפורים נחתמנו. יש לנו עדיין את ימי הסוכות, ובימי הסוכות מי שהתבונן גם כן תמה. מה זה הדבר שבחג הסוכות שונה מכל החגים? אנחנו לוקחים את ארבעת המינים אחרי ההלל והנענועים וכל זה, ומקיפים את התיבה. וביום השביעי הוא יום השנה הבא, יחול ביום השישי של עוד שבוע הבא עלינו לטובה, אנחנו מקיפים שבע פעמים. זכר למזבח בבית המקדש, שהיו מקיפים אותו שבע פעמים. מה העניין? מה קרה? ואתה אומר, הושענא, הושענא, ומתפללים לקדוש ברוך הוא, עדיין מתפללים. ובהושענא רבה, אנחנו יושבים כל הלילה ערים, ואשרי מי שיכול לעמוד בזה,
לעמוד כל הלילה, לא לנמנם, לא לישון, ולומדים בחומש דברים, ואחרי זה קוראים בראשית, מתחילים בראשית כדי לא לעמוד על פרק. אחר כך גם, נוסף לכל זה, אנחנו גם ביום השנה, בליל השנה רבה, אנחנו קוראים אחר כך תהילים, ואומרים שבעה כורתי ברית, ומתפללים חתמינן בספרה דחיה, חתמינן, מה קרה? חתמינן, נחתמנו ביום הכיפורים, בנעילה הייתה חתימה. מה זה חתמינן? ועוד פעם, גם בתפילה, בתפילת שחרית. אחרי שחרית, עושים עוד פעם הלל עם נענועים, ואחרי הנענועים מקיפים שבע פעמים את הטבע, ואומרים, יא היום, זכור היום, ברית שבעת ימימך, ברית אזרח, אשר אזרח, בחוקות דת נאומך, ועוד וכו'. מה העניין הזה? אם נתבונן, רבנו ארי תירץ את השאלה הזאת, חקר את החקירה ותירץ. כתב כך. ידוע שאיגרת שמלך כותב, אחרי שהוא מסיים את האיגרת, חותם. חותם, יש לו חמש אצבעות בידיים. זה ביום כיפור. אנחנו נחתמים לחיים טובים, ואז הקדוש ברוך הוא, כביכול הוא, וביד כל אדם יחתום, אנחנו אומרים, אבל הוא בעצמו חותם אותנו לחיים. אנחנו אומרים לו, חותמנו לחיים. אז הוא חותם אותנו בספר חיים, כביכול חמש אצבעות, לא שיש למעלה אצבע ויש יד, אבל זה דמיון באנמה, יש לזה רמז. יש חמש גבורות, שהן חמש האצבעות, הן כנגד שם אלוקים, א', ל', כ', י', מ', שהן גבורה, אלוקים זה דין, וגם יש לנו עוד חמש אותיות שהן דין, כך כותב הזוהר, מן צפח. מן סופית, נון סופית, צדי סופית, פה סופית, חב סופית. אלה גם כן חמישה. אין לא פחות ולא יותר. והם שבאים בסוף טבע, השתנה צורתם. דבר ידוע. אז צריך להבין מה קורה פה. המן צפח נקראים גבורות. הם דין. במספרם 280. זה כמו שלמדנו בשופר, פר משופר. זה פרש. אז זה ביום הושענא רבה מתגלה. והחתימה השנייה נעשית ביום הושענא רבה. מה זה חתימה השנייה? אמרנו, היה חתימה כבר ביום כיפור. אלא, אחרי שהמלך עושה את האיגרת, כותב אותה, הוא מגלגל את האיגרת וסוגר אותה, או במעטפה, או עושה ושם חותם של שעבה על האיגרת, שידעו שזה איגרת מהמלך. אם טבעת המלך, הוא מלך מלכי המלכים, שטבע שמו לעד, חותם אותנו, אז החתימה, יש שתי חתימות. חתימה אחת נעשתה ביום כיפור, ועדיין אפשר לשנות לטובה. זאת אומרת, אם אנחנו נכשיר את מעשינו בימי הסוכות האלה, ואני מציע השנה, בגלל שיש סגר ויש כל זה, לא בחינם, זה הכל משמיים. הרי למלכים ושרים ביד השם. גם השרים האלה שהם מחליטים מה שמחליטים, זה לא הם. יש להם מישהו מלך למעלה, מכה על קודקודם, אומר להם, תעשו כך, תעשו כך, תעשו כך. וגם אמנם המצב הוא לא טוב, הקורונה הזאת מחלה בעוונות הרבים כבר. יש לנו 1,500 הרוגים ביותר. עברנו את ה-1,500. זה דבר הוא. ועדיין אנחנו לא יודעים איפה הקצה, לא יודעים איפה הסוף. אז יש דין בשמיים. והמלך תובע מאיתנו משהו. הוא רוצה לגאול אותנו, אז הוא מעורר אותנו בכל מיני דרכים. אז מה צריך לעשות כעת? בשבעת ימי הסוכה, לא לבזבז את הזמן בטיולים ופטפוטים, וגם יש כאלה רוצים לעבוד בחול המועד. חמור מאוד, עבודה בחול המועד, רבותיי, צריך לדעת. זה מובא בזוהר, אבל זה גם מובא בגמרא שלנו וגם תלמוד ירושלמי. הגמרא אומרת שמי שמחלל את המועדות, את
אומרת, מה זה מועדות? הרי יום טוב, יש כתוב כל מלאכה ליעשה בהם. אך אשר אחד לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. עכשיו יש לנו שני החגים שבאים עליהם לקראתנו, הם בלב הכי אין בהם מלאכה, כי אנחנו, זה שבת. גם סוכות יוצא בשבת, גם שמחת תורה יוצא בשבת. אבל בשאר השנים, זה יוצא יום באמצע השבוע, אפשר לבשל, אפשר להעביר מאש לאש וכו'. אז מה קרה שבחול המועד התורה עוברת שאסור, אלא אמרו בגמרא, כך תרשו בגמרא, כתוב את לא תעשה, כתוב שם, את חג המצות תשמור, סמוך לזה יש פסוק שאתה עושה פסל ומסכה. זה בפרשת משפטים. שם פרשת משפטים, אולי אני אביא רגע מחילה. תנ"ך. מחילה. בפרשת משפטים כתוב, שם התורה אומרת, הנה נמצא את זה, בעזרת השם, שם התורה מצווה אותנו כמה וכמה ציוויים בפרשת משפטים, ביניהם כתוב שם כך, אנשי קודש תהיו לי וכו', לא תתה משפט, הנה, מצאנו את הפסוק ברוך השם, זה בפרק כף ג' פסוק איזה? י' ג' וכל אשר אמרתי לכם תשמרו, בשם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא ישמע על פיך. והנה הפסוק אומר, שלוש רגלים תחוג לי בשנה. זה פסוק אחד, זה פסוק י' ד'. פסוק תתוו, מיד אחריו, את חג המצות תשמור, שבעת ימים תאכל מצות כאשר ציוויתיך, למועד חודש האביב, כי בו יצאת ממצרים. אז הגמרא דורשת, למה סמיך את אלוהי מסכה לא תעשה לך, אם את חג המצות תשמור, ולאו דווקא חג המצות, מפה למדנו כל החגים, וכאן למדנו, שמי שמחלל חול המועד, חס ושלום, נקרא עובד עבודה זרה. חוץ מדברים, למשל היום שאלו אותי לגבי אלה שעובדים בבתי רפואה, והם צריכים לעבוד, מה זה? הם שמותר ומצווה. הרי אפילו ביום טוב, אפילו בשבת, אם יש דבר שהוא אפילו ספק, פיקוח נפש, מחללים עליו את השבת. אז ודאי שכן. או מה שיש לנו, שאר הדברים, דבר העבד, שאם לא עושה אותו במועד, יתקלקל ויהיה נזק שאי אפשר להחזיר אותו, או פועל שאין לו מה לאכול, או צורכי רבים, כמו תיקון הדרכים וכדומה, או צורכי מצווה, כגון אם נפל המעקה והוא רוצה לבנות מעקה, או אם יש בדרך בור, רוצים לתקן את הבור, מותר. זה בחול המועד מותר. יש גם פועל שאין לו מה לאכול. פועל שאין לו מה לאכול, אז, ואם יעבוד בחול המועד, ירוויח ויוכל להוציא מעט בשביל לשמוח בחג, שלא יתירו. אבל עליו אחי, סתם אדם, אומרים לו, אל תעבוד. אז יש לנו את ההזדמנות הזאת, מה גם שאנחנו בסגר, אז אדם יושב בבית, ככה תמיד חול המועד היו הולכים פה ושם, מחפשים, כל מיני אירועים, כל מיני עניינים, או מטיילים פה, פעילים שם. נכון שצריך קצת לפעמים לפוש או ללכת למקומות הקדושים, אבל אחרי הכל צריך להיזהר. אז הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו השנה שאנחנו נשמור את חול המועד כעוגן. אז נחזור לאן שהיינו. בסוכות תשבו שבעת ימים, מפה למדנו עוד דבר. תראה כמה אנשים תורחים, אשריהם עם ישראל, תורחים ויגעים למצוא לולב, איש שלא יעקום,
שיהיה שער, שיהיה מהודר. אחרי זה גם אתרוג, ואתרוג הוא כמה כסף ממון מוצאים על זה, הרבה מאוד, אף על פי שהאמת לא מגיעה להם, הם מפקיעים לנו את השערים. כי זה עולה להם, הסוחר קונה אותו, אני מדבר על הסוחר הראשי, אני לא יודע מה קורה אצל אלה הבעלי הדוכנים, אבל הסוחרים הראשיים בין 15 שקלים ל-25 שקל, הוא משלם עבור אתרוג. ומוכר אותו מחירים לפחות 600 שקל, מה קרה? למה לסחוט את האנשים? למה לגזול אותם גזל כזה? לכן צריך להוציא תקנה שלא קונים אתרוגים יותר מ-50 שקל לאתרוג. אין. מה הדבר הזה שמעלים ומייקרים את השערים, מפקיעים שערים? בפרט עכשיו במצב הזה אנחנו צריכים להיות יותר עם יד פתוחה, יותר אחד כלפי השני. אז וגם אנחנו יכולים לצאת לידי חובה באתרוג של מישהו אחר. הרי גם השנה אני לא צריך לכם. כתוב בפסוק, לקחתם לכם ביום הראשון, כלומר, ביום הראשון שהוא 15 יוצא בשבת, צריך לקחתם לכם משלכם. אז מה יעשה אדם שאין לו אתרוג, או לולב וכדומה? אז נותן לו חברו במתנה על מנת להחזיר. אבל השנה אין לנו את הבעיה הזאת. השנה, כל ימי חול המועד, גם אם אדם לא קנה אתרוג או לא השיג 4 תלמידים, יכול להיות שקט, לכת בית הכנסת או אצל השכן שלו שיש לו 4 תלמידים שהם כשרים, כדת וכדין, יבקש ממנו שייתן לו, ויברך על זה, נענע, מספיק, אחיזה ביד, אבל צריך לחבר אותם, ואז בזה הכל מסתדר על מקומו בשלום. אז זה יצא ידי חובה. יעשה את זה במשך 7 ימים. אחר כך יש גם עניין של ההקפות ועניין של הנענועים לצדדים וכו'. זה תוספת עניין. אבל עיקר העיקרים להחזיק ביד לולב באתרוג וכמובן את כל 4 תלמידים יחד. אז זה יחזיק אותם בשתי ידיו. לולב בימין ובלולב אגוד. אנחנו הספרדים נוהגים לקחת את הלולב, להעמיד אותו, להשכיב אותו על השולחן, כשהשדרה היא כלפיי, זאת אומרת, זה לא הולך, הרי יש את הענפים שיוצאים. מהצד ההפוך אתה רואה רק ענפים, אבל בצד הישר אתה רואה את הלולב, אתה רואה את השדרה שלו, הולכת ישר, זה באמצע, זה יהיה מול הפנים. אני שם את זה על השולחן, לוקח את העדסים, 3 עדסים, אחד מימין, אחד בשמאל, אחד באמצע, כנגד אברהם, יצחק, יעקב, הלולב כנגד יוסף, שני בדי ערבות, אלה אחד משה והשני אהרון. ואז קושר אותם יחד, אנחנו קושרים אותם, ולמחי הם מתערבבים אחר כך. שאלו אותי האם קודם את העדסים או קודם את הערבות, יש אומרים כך, יש אומרים כך, בסדר. אפשר את הערבות בסוף, אבל זה בין כל כשקושרים, הכל מתערב יחד, ואז קושר אותם ב3-4 מקומות לאורך. אשכנזים נוהגים לשים אותם, קוראים לזה קושיק לך, לוקח את הבית הזה של הלולב, שהוא מחולק ל3 חלקים, לא יודע מה עניין משולש, אוזני המן זה משולש, לוקח את הלולב באמצע, וההדסים מפה, והערבות מפה, ונוטל. בסדר, אין בעיה. הכל מתקבל ברצון, אבל אנחנו לא נשנה מנהגי אבותינו לעשות את זה כמו שצריך, בפרט לפי הקבלה, שזה עניין גדול. אז לוקח את 4 תלמידים, נוטל אותם ביחד, ובזה יוצא ידי חובה. גם צריך להיזהר שנוטל, לפעמים יש אנשים שיש להם ביד טבעות, או יש לו תחבושת. אם יכול להוציא את הטבעת, ודאי צריך להוציא. אבל התחבושת, כשלא יהיה חציצה. אבל התחבושת, תלוי אם הוא פצוע וקשה לו, זה יכול לברך. אבל כשאפשר להוציא את זה בקל, או להחזיק סידור ביד בשעת הברכה. בשעת הברכה, להחזיק את שניהם יחד. אז ביום הראשון שהוא מברך, מברך שתי ברכות. קודם לוקח רק את הלולב,
את האתרוג, מניח אותו במקומו על השולחן. מברך, ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם שקדשם מסותיו וציוונו על נטילת לולב. אז ביום הראשון, אחר כך מיד בברך, שהיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ומעדק אותם יחד ומנענע. בשאר הימים רק ברכה אחת על נטילת לולב. אז גם מי שלא נטל לולב מאיזו סיבה שלא תהיה, כגון לא עליכם יש חולים, בבידוד, יש וכדומה, אז לא יצא לו, יצא לו ביום רביעי, ביום חמישי, אפילו ביום שישי, שהוא היום האחרון. זה השביעי לסוכות. הוא לוקח את הלולב פעם ראשונה, מברך שתי ברכות. על נטילת לולב וגם שהחיינו. אבל מי שנטל כבר, לא מברך עוד שהחיינו. זה הלכה ידועה לפסוקה. עכשיו, אני חוזר למצוות סוכה. אנשים מדקדקים מאוד באתרוג, מדקדקים מאוד גם בערבות, וטוב את הערבות כל שלושה ימים להחליף אותם, כי הן מתייבשות או נחמשות כמלות, ויש חשש פיסול. אז ברוך השם, מוכרים בשוק, יש היום מצוי, קנה ערבות, שתי ערבות, יחליף אותם. כל יום, שלושה ימים רואה שהערבה כבר נחמשה, כך ויקשור, ובמה קושרים? אפשר לקשור בכל דבר, בכל חוט. אבל אם הוא מדקדק, המדקדקים נוהגים לקחת ענף של לולב, עלה של לולב, חותך אותו, חותך אותו לכמה ארבע חתיכות, וקושר עם הענף של הלולב, כדי שלא יהיה, יש סוברים שזה חציצה. גם יש ידוע, בפרט אצל יהודי מרוקו, שמשמור אותם, נוהגים לקשט את הלולב, ועושים אותו, לוקחים חוטים, חוט אדום וחוט זהב, וכורכים את זה במשולש, ככה, מתחילת הלולב, מעשה אומן, עד ראש הלולב. ויש המהדרים, יש להם שושנה אדומה לראש הלולב. היה עליו השלום, אספר לכם מעשה, בבית הכנסת שלנו, אוהל רחל, היינו פעלים בנץ רחמה. שם, רחוב דוד ילין, היה אבא מתפלל, והוא היה שם, אפילו לן שם בסוכות, כי היה לו סוכה למעלה, ישן שם בסוכה. בעצם בבית היה צפוף, אז ישנו בסוכה שבבית. אז הוא, עליו השלום, היינו באים להתפלל בבוקר, טוב בנץ רחמה, והיה חכם אפרים אלקווה, עליו השלום, הוא היה דיין באוז'דה, עליו השלום. והיה יהודי נחמד, מתוק, מדבר שנופת צופים. והיה יושב שם בבית הכנסת, והיינו מכבדים אותו כבוד גדול, עליו השלום. היה איש בקי, יודע ספר והכל. והוא היה גר ברחוב דוד ילין, בסוף הרחוב, איפה בית מרקחת יש שם, היה רוחמה, אני לא יודע איך קוראים לזה היום, אבל הוא היה בא משם, הולך ברגל עד בית הכנסת. בדרך, לפנות בוקר, פגש אותו איזה אדמור, עליו השלום, היה אדמור צדיק, קדוש, ידוע, ואמר לו, מה זה? ראה את הלולב עם הקישוטים, אמר לו, חציצה, חציצה. מה? אמר לו, זה חציצה. אמר, חציצה? שכחת משניות? כתוב במשנה, במסכת סוכה, כתוב שמה, שהיו קורחים אותו בגימניות של זהב. חציצה. והיה הולך בדרך וצועק, חציצה. האדמור צחק, והוא המשיך ללכת, והגיע לבית הכנסת, אמר, ראית, חציצה, מה חציצה? איזה חציצה? חציצה. גימוניות של זהב, כתוב במשנה מסכת סוכה, אנחנו קוראים בליל סוכות, קוראים כל לילה, כתב רבנו הארי, עניין גדול, בליל סוכות על השולחן, כמו בראש השנה, לפני ברכת המזון, לפני שיביא פירות, מביא פירות וכל מיני חלוויית, אחרי שאוכלים את האוכל, מביא ממתקים וכדומה, יקראו כל בני הבית. כל אחד יקרא שתי משניות,
‫כך לפי סדר. ‫הולך ככה, ההפך, כיוון השעון. ‫עד שמסיימים את המסכת, ‫זה לוקח כמה רגעים, ‫וזה עניין גדול, ‫שזה עושה תיקון גדול למה אנחנו לא מבינים ‫את סוד הדבר הזה, ‫מה זה עושה בעולמות העליונים. ‫אז קורא את משניות סוכות. ‫שם במשניות מובן שהיו, ‫כך היה בבית המקדש, ‫הם מביאים לולבים, ‫והיו כאלה שקורחים אותם ‫בגימוניות של זהב, עד כדי כך. ‫זאת אומרת, היו כל כך אוהבים ‫את הלולב. ‫עכשיו מובן מה זה הוסמכתם. ‫כיוון שעברנו את ראש השנה ‫ויום הכיפורים, ‫ואנחנו יצאנו זכאים בדין ‫ונחתמנו בספר חיים טובים, ‫ועכשיו אנחנו בחג הסוכות ‫יום-יום מתפללים שתהיה שנה טובה, ‫והושענה, הושענה, ‫אנה השם הושענה, ועוד, ‫ואנה אלנה, הושיענה, והצליחנה, ‫והרוויחנה, אבינו אתה, ‫ועוד כל מיני פיוטים ‫שאנחנו נהגים לומר אותם, ‫ואז אנחנו באים ביום השנה רבה, ‫מקיפים שבע פעמים, ‫ואז נחתמים. מה נחתמים? ‫בחצות לילה של ליל הושענא רבה. ‫כלומר, בעזרת השם אני מקווה ‫שבוע הבא נדבר על זה גם, ‫לא יכול לתת לנו חיים. ‫ביום חמישי בלילה זה ליל הושענא רבה, ‫לא יבזבז את הזמן. ‫מתחילת הלילה פלל ערבית, ‫מיד יושב, יקרא חומש דברים כולו, ‫כל החומש. ‫מה העניין דווקא חומש דברים? ‫כך כתב הזוהר, ‫וכך כתב רבנו הארי בשאר הכוונות, ‫אלא זה חומש חמישי ‫שבחמישה ספרים. ‫והלילה אנחנו נחתמים, ‫ואמרנו שכל חתימה היא בסימן חמש, ‫כמו שהיה לנו בנעילה, ‫תפילת נעילה, ‫היה לנו בכיפור, ערבית, שחרית, מוסף, מנחה, עכשיו נעילה. ‫נעילה, תפילה חמישית, ‫אז נחתמים, חותמנו בספר חיים. ‫גם כאן, אנחנו קוראים ‫את חומש דברים כולו, ‫ולא מפסיקים בלילה כל ישראל, ‫אלא ממשיכים בסימן הטבה ‫בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ‫עד אשר ברא אלוהים לעשות. ‫ואז אומרים יהי רצון, ‫ואחר כך תקרא, תלמד, ‫שם הדרה זוטה, ‫שם פטירת רבי שמעון, ‫אז זה מכפרת, ‫וגם אחר כך ספר תהילים. ‫חצי הלילה השני, קוראים תהילים, ‫ומפסיקים שם בכל קטע וקטע, ‫ואומרים את הסדר של השבע. ‫אז זה הסוד של השמחה ‫על ידי הלולב והאתרוג. ‫נתן לנו זה הקדוש ברוך הוא לשמוח, ‫אבל יש פה עוד סוד. ‫הסוד הוא, ככה זוהר אומר, ‫שכל האילנות, כל העשבים, ‫יש להם מלאכים ממונים עליהם. ‫זה אדם צריך לדעת. ‫בפרט עכשיו, לפני סוכות, ‫לשים לב, שתין דעתו על זה. ‫אין דבר סתם בעולם. ‫גם מה שאתה רואה עכשיו, ‫מה שקורה בעולם, ‫השם ישמור עם אנשים, ‫פה, בכל מקום, ‫כל מה שנגזר, ‫יגזר רק לטובה. ‫השם מבטל עלינו כל גזרות קשות הרעות. ‫ואז הכול, יש מלאכים ממונים ‫על בני האדם. ‫מה זה מלאך? ‫לנו יש יצר טוב ויצר רע, ‫כל אחד מאיתנו. ‫יהודים, יש לו יצר טוב, ‫זה מלאך ממתת, שומר אותו. ‫ועליהם נאמר, ‫כי מלאכה וצווה לך, ‫ישמורך בכל דרכך. ‫אחד ממינו, אחד מסמולו. ‫זה שלמדנו בגמרא, בליל שבת, ‫אדם בא לביתו, ‫מצא השולחן ערוך ונר דולק, ‫ומיטה מוצעת, והכול, ‫מלאך טוב אומר, ‫היא רצון שיהיה לשבת אחרת, כן. ‫ומלאך רע עונה אמן בעל כוחו. ‫אז ככה אנחנו זוכים. ‫עכשיו, אגב, גם השנה שחל סוכות בשבת, ‫לא משנים. ‫כדאי לומר, רק יקצר בשלום עליכם. ‫קודם לומר שלוש פעמים, ‫אמר פעם אחת. ‫וכן, יקצר, יש את חיים, ‫ומיד יתחיל הקידוש. ‫אז זה הסדר, יעשה אותו. ‫עוד שאלה נשאלנו, ‫אם נזכרנו קידוש, ‫נשאלנו את השאלה הזאת היום, ‫האם מותר להתפלל ביום שישי זה, ערב סוכות, מוקדם, פלג המנחה, ולעשות סעודה, להיכנס לסוכה, בעוד יום, עדיין השמש זורחת, והוא יושב, עושה קידוש, ואומר יום השישי, שבת גם, יום השישי,
ואחר כך אלה מועדה, אחרי זה אשר בחר בן מכל עם ורוממן מכל לשון, צריך לחתום, ברוך אתה השם, מקדש השבת וישראל והזמנים. אחר כך בחרת שהחיינו על הסוכה, ועוד בחרת לשב בסוכה, לפני שהוא טועם מהיין. כל אלה לפני שטועם מהיין. ואם שכח, באמצע הסעודה, יעמוד, היה מעשה פעם, בא אחד אמור אבי, באמצע הסעודת שבת, יום סוכות, סליחה. בא אליו, כן, יכול להיות, זה היה שבת. אמר לו, אני עושה, עשיתי סעודה, ואכלנו כבר את רוב האוכל, נזכרתי שלא ברכתי לשב הסוכה. זה היה השבת. אמר לו, דרך עכשיו, יש לך, תיקח עוד פרוסת לחם, כזית, תברך לשב בסוכה, ותאכל עוד פרוסת לחם. שזה עניין גדול, בברכה הזו עצמה, ולא אומרים לשב, לישב. וכן, על זה הדרך. כמו, יש לנו כמה וכמה דוגמאות לזה, שאומרים לישב, גם כן. אז זה הסדר. עכשיו גם יש שאלה לגבי חוץ לארץ. נשאלנו לגבי חוץ לארץ. חוץ לארץ עושים יומיים. אז קודם כל נשיב על השאלה הראשונה. מה הדין אם אני רוצה לאכול לפני, בעוד יום? אפשר או לא? יש בזה קצת בעיה. אני אומר קצת, כיוון שיש מי שהעיר על זה, הפוסקים העירו על זה. יש בספר נוהג כבצון יוסף, וגם הביא אותו רבנו חיים פלאצ'י במועד לכל חי, סימן כף. אז הביא שם לגבי אם רוצה להתפלל מוקדם בערבית, מותר. אבל לגבי הסעודה, מה עושים? ויכול לברך לשב הסוכם בעוד יום? אז כתב רבי חיים פלאצ'י שנראה שלא כדאי, לא טוב לעשות כן. הוא לא אמר שאסור לגמרי. נפקה מינה שמי שחי במצב חירום או שהוא צריכים אותו באיזה תורנות של ענייני חירום וכדומה, יכול לעשות. אבל סתם אדם לא יעשה את זה. פלל ערבית בזמן, ואת הסעודה יאכל כזית בלילה. למה? כיוון שהגמרא דרשה שהמצוות סוכה, לאכול בסוכה כזית בלילה, זה דאורייתא. זה כן דאורייתא. הסוכה, לילה ראשונה זה דאורייתא. שנאמר, איפה למדנו, הגמרא עשתה גזירה שווה. ב-15, פסח יוצא 15 לחודש הראשון, שזה ניסן. בסוכות, 15 לחודש השביעי. ואז, 15, אומרת הגמרא, שכמו כאן, זה חיוב מהתורה, גם כאן חיוב מהתורה. אז מדאורייתא יש לנו מצווה לאכול כזית לחם בליל סוכות. לכן כל אדם משתדל לעשות את זה בלילה. שיהיה כמה 20 דקות מהשקיעה, או חי רגעים מספיק מהשקיעה, אחרי השקיעה ב-20 דקות, אז באותו מקום שהשקיעה יראה מתי הלוח אומר מתי השקיעה שם, יעשה 20 דקות אחר כך, יעשה את הקידוש ויאכל כזית לחם. כזית הזאת, רבותיי, צריך להיזהר לא לדבר באמצע. יש מחמירים לאכול לחם לבד, אבל לא חייב. מה שחייבו אותנו זה במצה, כי במצה אני צריך לטעום טעם מצה. אז בלילה הראשונה של פסח אנחנו אוכלים מצה ולא אוכלים איתה שום דבר אחר, לא סלט ולא שום דבר אחר. חוץ מזקן או חולה שלא יכול לבלוע, התירו לו לשתות מים. ואם גם מים הוא לא יכול, רוצה מרק או זה, התירו. ודעבד, לא הולך להתחיל, אז זה רק לחולה. במקרה ששעת הדחק. עלה שעת הדחק, אדם, זה כלום, מה זה כזית? אנשים חושבים מי יודע כמה זה כזית, גודל כזה. כזית זה צריך לאכול שליש לחמנייה רגילה. או שליש פיטה, זה כזית. כי פיטה שוקלת בערך בסביבות 90 עד 100 גרם. שליש של זה ודאי כזית. גם לחמנייה רגילה, בדקנו את זה. זה מגיע עד 100 גרם.
המניה הרגילה, גם אלה העגולות או הקלועות, אותו דבר. זה אותו משקל. אז אוכל שליש, ואוכל אותו בבת אחת, לא צריך להכניס לפה בבת אחת, אוכל אותו חתיכה חתיכה, ואחר כך יוכל להביא את שאר המאכלים, דגים וסלטים, ועוד מה שרגיל כמו כל שבת, וגם לכבוד החג יוסיפו עוד איזה מאכל שובח, יעסוק איש כמתנת ידו, כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. צריך לכבד את המועד. אז זה עניין גדול, לכבד את המועד. עכשיו מה עושים בחוץ לארץ? בארץ יש לי לילה שנייה, מוצאי שבת אצלנו, אצלם ליל חג שני. גם שם כתב הגאון חידה. הגאון חידה בשתי מקומות מצאתי אותו, אולי יש עוד מקומות. הוא כתב את זה בשמחת הרגל, חלק ב', וגם כתב את זה בספרו מורה באצבע. מורה באצבע סימן אות רש צדי. כתב הרב חידה שבחוץ לארץ, כמו שהוא היה הרבה בחוץ לארץ, נסע לשליחות של ירושלים, אז הוא אמר שגם לילה שנייה זה דאורייתא. יש להם שתי לילות שצריכים לאכול כזית לחם מן התורה. וזה עניין גדול שאדם מקיים את המצווה כמו שצריך, וגם ישתדל לפני שמברך המוציא נשק את הלחם. כך כתב השנה, שכל דבר מצווה, אותה דבר הסוכה, כדי שיתגן עלינו. הסוכה, כמה סודות ורמזים יש בלי סוף. תראו בספר סוכת ציון, השם זכה אותנו להוציא אותו לאור, שם מובא אולי למעלה מ-20 סגולות ומעלות שיש מי שיושב בסוכה. אז ישיבה בסוכה, תדעו רבותיי, זה כל רגע, מה זה רגע? איך אמרתי רגע? זה רגע. זאת אומרת, ספרתי בדקה אפשר 300. להגיד 300 פעם, רגע, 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 תספור 300 פעם. עכשיו, 300 פעם, 300 מצוות עשה, יש לך בדקה. תכפיל את זה ב-60 דקות לשעה, תראה כמה מצוות אתה מקיים בשעה. תכפיל את זה ב-24 שעות, ותכפיל את זה ב-7 ימים. כמה מצוות אדם יכול לאסוף, בלי סוף, ושם באותו עולם, אומר חבל שלא עשיתי עוד מצווה ועוד מצווה. לא אמרה הגמרא, אלמא דן כבהילולה דמיה, העולם הזה דומה לחתונה, חטוף ואכול חטוף ובריך, מה פירוש? אמר לו, תראה, בחתונה באת, אם באת מתי שמחלקים את האוכל, אז אתה אוכל, אתה רעב. באת ממרחקים, שמו לפניך אוכל, אכלת. אבל באת אחרי האוכל, גמרנו. פה בעולם הזה, זה דומה לבהילולה. אנחנו נמצאים בחתונה. בחתונה הזו, זמן שלה קצר. יהי רצון שהשם יאריך ימינו בטוב, שעותיכם בנעימים. כולנו יחד. אז, אבל, צריך להשתדל. זה אני זוכר, הזכרתי מקודם רבי אפרים אלקאווה, עליו השלום, לא יודע מה, דווקא היום. אני הזכרתי אותו, הוא פעם אבא עבר שהיה בחיים עוד, והוא רבי אפרים נפטר לפניו. אז הוא עבר ליד קברו והסתכל והוריד שתי דמעות בכה וצעק, חכם אפרים, חטוף ואכול, חטוף ובריך. זאת אומרת, כמה העולם הזה יקר שאני יכול לחטוף עוד מצוות, שם אי אפשר לעשות מצוות כבר, די. מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת. משטרח בימות החמה, יאכל בימות הגשמים. מי שלא טרח, מה יאכל? אז זה, לכן אדם צריך להיזהר מאוד, בסוכות ומצוות עשה, 7 ימים, 24 שעות, שינה, ישיבה, הגמרא אומרת, אוכלים ושותים ומטיילים, טיילים הכוונה, אם יש לו איזו שיחה עם מישהו, או אפילו שיחת טלפון, היום יש את הנייד, אז זה אפשר. אבל לא דברים בטלים, בסוכה אסור לדבר דברים בטלים. זה עניין גדול, שהיו נזרים בסוכה כמה, רבי חיים פלאצ'י היה חסיד גדול, היה נזר שאפילו גוי לא ייכנס לסוכה. אבל היום אי אפשר תמיד להיזהר, בפרט שיש זקנים או זקנות שיש להם מטפל זר, אפשר להכניס אותו, לא צריך עד כדי כך.
לא, יש כאלה חשבו, פוסל את הסוכר. לא, לא פוסל. זה רק חסידות. לך תחילה, הוא לא, אבל לא יפה, כיוון שהוא מטפל בזקן. אז אני אגיד לו, אתה תשב מחוץ לסוכר? לא, זה גם כן הלבנת פנים, צריך להיזהר, לא ל... ואנחנו צריכים אותו, הוא עוזר לנו. הוא עוזר לזקן, עוזר לזקנה. וכן, אז זה הדרך. אז לכן, השתדל האדם מאוד במצוות סוכה, מצווה מאוד יקרה. והיא מגנה על האדם כל השנה, שנאמר כי יצפנני בסוכו ביום רעה, בצור ירו ממני. יצפנני בסוכו, בזכות הסוכה, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו כל השנה. ועד כדי כך שכתבו, יש בספרים כתוב, שאם אדם לומד מסכת סוכה, אז ישמר מכל נזק, לסגולה לנצל מכל נזק. היה מעשה בישיבת פורת יוסף, אני לא הייתי אז בעולם, סיפור לנו, היה במלחמת של תשח, היה מלחמת תשח, היה פורת יוסף, הייתה בקו החזית, בעיר העתיקה, ושם היה עמדות של ההגנה, והירדנים, ולא רק הירדנים, שבע ארצות ערב באו. מאיפה לא? באו מעיראק, מירדן, ממצרים, באו מלבנון, מסוריה, ממרוקו, וגם מאלג'יר. כולם עלינו. ופה היה, היישוב היה 500,000 יהודים. והם באו מיליונים. היו יכולים להטביע ברוק שלהם את העיר, ולאבד חס ושלום. ולא יודע איזה ניסים, איזה נפלאות. רואים שעם ישראל חי מעל הטבע, רבותיי, כמה צריך להודות את השם יתברך. ואז היה שם, אז היה שם מקלט למטה, היה מרתף. והיה שם חכם בן ציון חזן, ועוד כמה חכמי הישיבה שהיו גרים, חכם אפרים כהן ועוד שהיו גרים בעיר העתיקה. וישבו שם בזה, ואז הביאו גם את השכנים, שכנות, הגיעו. כל פגז שהיה יורד על הבניין של הישיבה, כי הם הרסו את הישיבה עד היסוד. היו צועקים, צעקות, נשים וילדים, וואו, וואו. היה שם יושב בצד, עליו השלום, חכם יוסף שרבני, איש קדוש והיה שקדן גדול מאוד. עליו אמרו כשנפטר, הוא נפטר בערב, ערב פסח, בליל בדיקת חמץ, הייתה הלוויה. אז אמרו עליו, משמת רב יוסף, בת לו שקדנים. בגמרא מובא, משמת בן עזאי. היה שקדן גדול, כל הזמן לומד. והיה יושב, הוא והרב יוסף כהן, עליו השלום, הבית דין של ירושלים, כל יום אחר הצהריים, היו לומדים טור, ארבעה טורים, על הסדר עם בית יוסף. בית יוסף, רק בית יוסף. איזה, מי שלומד את זה, זה נעשה גאון וידען, ויכול לשוט בכל הפוסקים ישר והפוך לכל הכיוונים. אז ככה היה מנהגו, שנים על גבי שנים. אבל סיפרו לנו שהוא היה בעיר העתיקה, והיה יושב שם, הוא לא יכול לסבול צעקות כל רגע. אמר, אני הולך. בא אביו, חכם ישוע שרבני עליו השלום. באו שאר קרוביו, תחלו לצעוק עליו. אשתו, בניו, חכם יוסף, איפה אתה הולך? אמר, לא, אני לוקח את החברותה ואני עולה למעלה ללמוד. מה למעלה? יש ערב זיתים ממול, יורים עלינו. אמר, לא תפחדו, לא יקרה לנו כלום. מה קרה? מה לא תפחדו? אז לא היה, לא נביאים ולא בבות ולא כלום. מה? אמר להם, אני לומד מסכת סוכה עכשיו. ואני לומד מסכת סוכה, יתגן עליהם. ובאמת כך היה. למד שם, עד שסיים את המסכת, כמה ימים, כמה שבועות, אחר כך ירד למקלט ולמדו תהילים, קראו מה שקראו. אז תראו כמה מעלת הסוכה היא חשובה מאוד. גם כתוב שבסוכה, מי שיושב פה בסוכה, יושב בגן עדן, בסוכה. אז זה, בסוכה תהיה לצל יומם, ועוד פסוקים יש בלי סוף, מי שיתבונן. הכל מובן בספר סוכה בציון, אדם יסתכל שם, דברים מדהימים. זוכה לעולם הבא, זוכה לסעודת הלוויתן, אין לתאר את התענוג ואת היופי שמתעדנים עכשיו הצדיקים שם בגן עדן, וכל אלה שקיימו מצוות סוכה כהלכה, ו...
והשתדלו לקיים אותה, אשרי ואשרי חלקם. לכן אדם לא יוותר. כל רגע ורגע שיש לו, אז השתדל, רבי חיים פלאג'י כותב, שיזהר לא לשים, שלא יהיה שמש וחום. אז היום יש כאלה ששמים מזגנים בסוכה, זה דבר גדול מאוד. מתקין, או יש לו מזגן ליד, לוקח אותו, שם בסוכה. ואז המזגן הזה פועל, והוא יושב. ואם קר, השנה לא נראה שיש קור. שנה בעוונות הרבים, כל הזמן חום, חום, חום. אז יש חום, אז צריך אוויר. אז צריך אוויר, מזגנים. אבל אם קר, בלילה למשל, יש מקומות קרים, כמו ירושלים, צפת ועוד, אז שם היית עטף בשמיכה ואישן בסוכה, כדי שתגן עליו הסוכה, זה עניין גדול מאוד. וזה, לא רק זה. עכשיו נחזור לפסוק, בסוכות תשבו שבעת ימים. וזה מה שרצינו לומר. מה זה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, הפסוק לא מובן. מה זה, בסוכות תשבו שבעת ימים? זה לא מסתדר לפי הדקדוק. היה צריך לומר, בסוכות תשבו בשבעת ימים. מה זה, בסוכות תשבו שבעת ימים. השבעת ימים יושבים בסוכה? אנחנו יושבים שבעת ימים בסוכה. מה זה שבעת ימים? אומר רבי שמעון בר יוחאי, עליו השלום, תדע, יש פה סוד גדול, התורה מרמזת. בסוכות תשבו שבעת ימים, אלה השבע הספירות. זה אותם שבעה צדיקים. מה זה ספירות? זה אורות שיורדות מלמעלה. אבל אורות מלמעלה לא סתם יורדות. צריך בשר ודם פה, שיהיה קדוש וצדיק, ויגיע לאותה מדרגה. אז הראשון היה אברהם אבינו. הוא היה איש החסד. הרב בא יצחק, נעזר בגבורה. הרב בא יעקב, כלול בתפארת. כך לשון הרב חידה. הרב בא משה ראיה מהמנה, והוא היה אחוז בנצח. אהרון הכהן, אחוז ועוד. יוסף הצדיק, אחוז ויסוד, שישי. דוד מלך ישראל, כלול במלכות. אלה השבעה צדיקים. הם נקראים שבעה ושפיזין עילאים קדישים. לכן אנחנו צריכים כל לילה, כמו שהזוהר כותב, רב המנונה סבא, זה היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי, היה נוהג כל לילה שהיה נכנס לסוכה, לפני כניסתו לסוכה, היה עומד ואומר, אנחנו קוראים לשם יחוד שיש במחזורים, אחרי זה עומד ואומר, אולו אושפיזין אלאים קדישין, כלומר, בואו תיכנסו, אתם האורחים, האושפיזין אלאים קדישין, אולו אבהן, אתם אבותינו אלאים קדישין, למתם בצילה דמהמנותה אלאה, לשבת בצל האמונה היא השכינה, העליונה שמתגלה הלילה, בצילה דקודשה בריחו. אתה יודע מה זה? מה זה צילה דקודשה בריחו? תשמעו מה רבנו ארי באר את דברי הזוהר. איזה ביאור, איזה ביאור. אפלה ופלא לרבותיי. זה לבכות מרוב התרגשות מאהבת השם, איך הוא אוהב אותנו, איך הוא אוהב אותנו. אומר רבנו ארי, יש לנו הלכה, וזה מוזכר בגמרא, איך בונים סוכה? צריך שלוש דפנות. רביעית לא צריך, לא חייב. פתח. שלוש דפנות. ולמעלה יהיה סכך. סכך כשר עם כל ההלכות. עכשיו הוא אומר, בגמרא מובא, מי שאין לו מספיק דפנות, מסכן, נמצא במדבר או נמצא באיזה מקום, בנה שתי דפנות, ואין לו, יש לו מצע עמוד, שהעמוד רחבו טפח, 8 סנטימטר. אומרת הגמרא, יש פטנט איך לפתור את הבעיה. הרי סוכה צריכה להיות גודל, אורכה 7 טפחים ורוחבה 7 טפחים, 7 על 7 וגובהה 10 טפחים. 10 טפחים זה 80 סנטימטר. אבא אמר לי שעליהם השלום בבגדד, הוא היה וחבריו, חכם סמן חוגי, חכם יעקב מוצפי ועוד, היו עושים בכוונה, למדו, היו ילדים, למדו מסכת סוכה, וכל אחד בנה לו סוכה בחצר של הבית, סוכה קטנה פרטית שלו. אז אמר לי שהיה ילד, הוא כך היה חזרן במצוות, אז הם, כל אחד מהם, בנו סוכה, זה בגובה המינימלי. לא מינימלי, עם קצת עוד חצי טפח. והיו יושבים שם. לבדוק, ובתור ילד אפשר להתקפל ולהיכנס. אז זה גובה השולחן, נגיד, בערך
80 סנטימטר, אז זה הגובה, ורוחב 7, כל סנטימטר, כל טפח 8 סנטימטר. אז זה הרוחב והאורך, מרובע. זה הסוכה. אז מה עושה זה שאין לו דופן שלישית שאנו? אומרת הגמרא, יש פתרון. תעשה שתי דפנות שהן מחוברות, זווית. עכשיו שלישית, אפילו טפח. איך? תביא עמוד או נסר, נסר שהוא רחב, קורה. רחבה, טפח, 8 סנטימטר. איפה תשים אותה? תספור. 1, 2, 3, בטפח הרביעי, תשים את זה, ואז זה יחשב כאילו יש לך את כל הדופן. כתוב בגמרא, שתי דפנות, ושלישית, אפילו טפח. הגמרא מבארת איך שלישית טפח, עושים אותה ככה, בתוך הארבע הטפחים, אז זה כבר, זה מחבר, עושה לך כאילו דופן. אומר רבנו ארי, מה הסוד הזה? מה קרה פה? מה הגמרא טורחת לכתוב לך אופן כזה, חסר אופנים, כל מיני... מה עם סוכה עגולה, מה עם סוכה שעשויה כצריף, כתוב במשנה. אבל זה, מה קרה פה? אומר, תשמע, דברים מבהילים, רבותיי. הוא אומר, רבותיי, היה לנו עכשיו, הגיעה שנת תשפ"א, מראש השנה. אתם לא ישנים, נכון? כולם ערים. אז מתחיל ראש השנה. שמאלו תחת לראשי. יש שתי פסוקים בשיר השירים. אחד, תחת ראשי, השני, שמאלו תחת לראשי. שמאלו תחת לראשי, שמאל זה דין גבורה. אלה 10 ימים. שמראש השנה ועד יום הכיפורים אנחנו מתענים בהם, מתפללים בהם, אומרים סליחות, מוסיפים בסליחות, בתפילה, זוכרנו לחיים, מחמוך אב הרחמן, המלך הקדוש, המלך המשפט, אחר כך אומר, וכתוב לחיים טובים כל מיני בריתך, ובספר חיים ברכה ושלום, פרנסה טובה, אבינו מלכנו, וואי, איזה אבינו מלכנו, איזה תפילה. מנה המגפה, מנחלתך, ועוד ועוד ועוד. כמה אתה מתפלל. וכולי היי ואולי מגיעים ביום כיפור וטורחים, משתדלים לשוב בתשובה, ואז שמאלו תחת ראשי. אומר, אבל עכשיו תשמע, הגיע הסוכות, מה העניין? אז הוא מביא את הזוהר. הזוהר, אני לא השלמתי אותו, כשאמרתי לכם זוהר בפרשת אמור, אמר ככה. מה היה עם הוויכוח, עם הלולב שחבטו אותו ואמר, תדן נצח וכדומה? אומר, העניין הוא ככה, שבראש השנה אנחנו מכסים אותו, בכסה ליום חגנו. לא מגלים שזה ראש חודש, לכן לא מזכירים ראש חודש בכלל, כדי שהשטן לא יתעורר. גם, אם תשימו לב, בשבת שלפני ראש השנה לא עשינו ברכת החודש. לא עושים. כיוון בכסה ליום חגנו. בא ראש השנה, מגיע אדון השטן, השר של אובמה, מגיע. מגיע. או השר של סין, אני יודע, שמי, צ'יינה. דח מחו. בקיצור, מגיע זה, השר, ואומר, מביא תיקים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה זה? אומר, זה אבונות, כל אחד, בר מינן. זה עשה ככה, שמואל עשה ככה, יוסף עשה ככה, ומביא. ארגזים, מסעיות, קרונות של אבונות. וואי, וואי, וואי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תשמע, אני כתבתי בתורה, על פי שניים עדים, יקום דבר, אני צריך שני עדים. זה לא מספיק שאתה מביא את התיקים. אומר לו, מי השני עדים שאתה רוצה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, שמש וירח. זה ביום, זה בלילה. כתוב בלמשול, ביום ובלילה. מגיע השמש זורחת ביום ראש השנה. היא מגיעה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? צועק על הלבנה ואומר לה, תסתרי, תתכסי. הוא מחפש את הלבנה. הולך אבל, השר של אובמה, עולה לגג, עולה להר, עולה לתבור, לכרמל, הולך להרמון, הולך להרבסט.
מטפס את כל ההר שמה. מגיע לשם, מחפש ירח, אין ירח. שקעה ירח. בלילה, תחילת החודש, אין ירח. לא בלילה הראשון, לא בלילה השני. אז מה הוא עושה? הוא אומר, טוב, הקדוש ברוך הוא רוצה את הירח, אני מחכה. בינתיים, הטיפש הזה לא שם לב, אנחנו תוקעים בשופר ומתעוררים בתשובה ועושים מה שעושים, עושים מצוות, נזהרים, לא לעשות עבירות, סור מרע ועשה טוב, ואז עובר כל העשרה ימים האלה, ברוך השם, הוא מגיע ביום כיפור. מגיע ביום כיפור, אבל מתי הוא מגיע? מוצאי יום הכיפורים. יש לזה גם כן סיבה. דיברנו על זה שבוע שעבר, כיוון שאנחנו עושים יומיים ראש השנה בכל העולם, גם בארץ ישראל, כיוון שבערב, בוקר יום אחד, אומר המדרש, זה יום ראש השנה. אז זה יום אחד. למה? לא שקעה חמה. ביום ראש השנה בערב לא שקעה חמה. אז היה יום אחד 36 שעות אור. 12 שעות של יום ראש השנה. 12 שעות של לילה שנייה של ראש השנה, ו-12 שעות של יום שני של ראש השנה. ברצף. 36 שעות היה אור. ומתי זה היה בשבוע? זה יצא שישי שבת. שישי ביום, ליל שבת כל הלילה, יום שבת כל היום. מוצאי שבת שקעה חמה. ואז אדם הראשון פחד, אמר אשר בחושך ישופני, שמי יבוא הנחש, הוא ישופך, חס ושלום, הוא ישופם, שופם את שונאי ישראל, שופם ראש, ואתה תשופנו עקב. אז לקח שני רעפים, קישם זה בזה, ויצא אש. אתה חונן לאדם דעת, מלמד לאנוש בינה. ואומרים, אתה חוננתנו, שהוא קיבל שכל, עלה בדעתו, נתן לו הקדוש ברוך הוא דעת, והוא הצית את האש, הדליק את הזרחים והכי מעורי האש. אז אצלו הוא לא מבין, הוא רואה שקיעה זריחה, שקיעה זריחה. אז זה היה, ביום שני של ראש השנה לא היה שקיעה. אז אצלו זה עדיין יום א'. כשאנחנו סופרים ג' תשרי, אצלו זה ב'. כשאנחנו סופרים י' בתשרי, עשור לחודש, זה אצלו ת'. הוא לא יודע שהיה יומיים. אנחנו הולכים לפי השעון. לפי השעון היה עוד יממה. אז הוא מגיע בטט, מגיע במוצאי יום הכיפורים. ואנחנו כבר, די, אכלנו, אוכלים, הולכים, עושים הבדלה, הלכנו לאכול ולשמוח, לך אכול בשמחה נחמך. בא השטן, מביא את הירח. למה? הוא החמיר. הוא הטיפש, הוא לא חיכה לשבעה ימים, שאז חצי הלבנה כבר נגלית, הוא רצה שיהיה שני שליש, רובו ככולו, שיהיה... ואז הוא חיכה ליום עשור, בא ואומר, הנה העבודות. אומר לו, מה באת? בוקר טוב. הם היו כבר מעט מאוד בלילה, צמו, לבשו לבן, התפללו, התוודו, הורידו דמעות, התפללו ומחלתי להם. אז הוא הולך, פניו חפו. מתעסק עם הסעיר, עם העצמות של הסעיר, הולך עם מדבר יהודה שם, אוכל אותו, אני יודע מה, וזהו. מגיע יום 15 סוכות, הירח, אומר הזוהר, זה שלם, 15 יום, אומר, תדע, זה היום הזה, יום ראשון של סוכות. רבותיי, זה שבת זו. שבת זו, לזכור כל אחד מאיתנו. תגידו לכולם, איש, אישה, נער, קטן, ללמוד תהילים, ללמוד תורה בשבת, ולבקש רחמים על ישראל בשבת זו. לא עליי פרטי ולא כל אחד פרטי, אלא על כל עם ישראל, על השכינה שהיא בגלות, על בית המקדש שהוא חרב, על ארציו משכן כבודך, ועל מזבחך, ועל מזבחך, על היכלך, תבנה ירושלים ערב קודש, תפלל, מתי? תשלח לנו את המשיח, יעלה ויבוא, יעלה, זה אם לא יעלה את ירושלים על שמחתי, ויבוא, אשר יבוא, זה משיח יבוא, בעזרת השם, ויגיע, זה היום של תחיית המתים, אשרי המחכה ויגיע, כמו שאמר דניאל, ויראה, זה יצחק אבינו, עקדת יצחק, וירצה,
התפילות שלנו והקורבנות בבית המקדש. וישמע, נשמע כל תורה מפי השם יתברך. אתם יודעים מה זה? יבוא בחג הסוכות בעזרת השם, יבוא משיח. אנחנו לא צריך שעורים. אנחנו נלמד תורה מפי השם יתברך בעצמו. והיו עיניך רואות את מוריך. כתוב פסוק, ולא יכנף עוד מוריך, לא יהיה מכוסה בכנפיים. אלא רואים אותו עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. איזה שמחה תהיה, איזה שמחה. אז זה ב-15, אז זה אומר רבנו הארי, זה הזוהר, אבל רבנו הארי רחיב את העניין. זה יום, יומם יצווה עליו נאמר. תראו בה לשם מחוץ שסידר רבנו יוסף חיים לומר, יומם יצווה אדוני חסדו ובלילה שירו עם מי. מה זה יומם? יום יצווה השם חסדו. יומם? יומה לכולהו יומה, כל הימים, כל החסדים, כל המתנות, כל ההצלחות שאתה מצליח כל השנה, זה יונק מהיום הראשון של סוכות. מצד אחד לא עליכם, חודש לא יבוא ולא יהיה. אמרנו לעולם אדוני, דרך הניצב בשמיים. בעשרת ימי תשובה, אז נגזר מה שנגזר. מי יחיה ומי זה, מי במים, חס ושלום, מי באש, מי במלחמה, מי במגפה, לא עליכם. שיהיה רק בשורות טובות, שיהיה על הגויים, אסוני ישראל. ואנחנו נצא זכאים, נצא נקיים. אז זה מעשרת ימי תשובה. אבל כל הטובות והחסדים, הראש שלהם זה יום שבת זו, 15 לחודש. אז כמה אדם צריך להתאמץ לבקש מהשם מתנות? חוכמה, בינה ודעת, זיווגים לילדים, זיווגים לבנות. מי שאין לו בנים, שיהיה לו בנים זכרים. כמה אנחנו צריכים לפלל על זה? אין צער כמו הצער הזה. רבנו אליהו הכהן מאזמיר, עליו השלום, בעל שבט מוסר, כותב, וואי, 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 פרק שלם על זה. כותב כמה אנחנו צריכים לשוב בתשובה, ולקרב את הגאולה, כי כמה דברים יהיו, אז הוא מביא שם. המתים יחיו, החולים יתרפאו, העברים יראו, החרשים ישמעו, האילמים ידברו. והוא מביא אחד אחרי השני. אחרי זה כל אלה שאין להם ילדים יפקדו בבנים. אחרי זה האילנות, אפילו האילנות. עתידה, הגמרא אומרת במסכת כתובות, ארץ ישראל, אילני שערה כשבארץ ישראל. זאת אומרת, העצים האלה שנמצאים, העירייה נוטעת, וכל הכבוד להם, שזה נותן חמצן, אז הנטיעות האלה, כולם יהיו פירות. ואיזה פירות יצאו אז, איזה יופי יהיה, איזה. וניגש חורש בקציר, ודורך ענבים במושך הזרע. זאת אומרת, אתה תזרע את השדה, ולא אנחנו נזרע, אנחנו נשב נלמד תורה. הגויים יעזרו, הם יעבדו לנו. חסידי אומות העולם יישארו בחיים, והם יעזרו לנו. אז הם ניגש חורש, הוא עוד לא גמר לחרוש את התלם, כבר צריך לקצור. ניגש חורש בקציר. ודורך ענבים במושך הזרע. ענבים מתי דורכים? עכשיו. זה זמן אלול, אלול תשרה, זה הזמן ש... לוקחים את הענבים, דורכים אותם, זה הבציר, עונת הבציר, שיא עונת הבציר זה עכשיו. והשנה היה גם חורף חזק, אז יצאו ענבים משובחים, תדעו, הילדות האלה של השנה הזאת, לשנים הבאות, יהיו משובחים. ולא רק זה, היה גם חום כבד. השרב הזה, עיקר על הענבים, עשה אותם צימוקים. נכון שלאכילה היה קצת בעיה, אבל בשביל יין זה משובח של המשובחים. אז זה כנראה לקראת המשיח. גמרא אומרת, אם ראית את ארץ ישראל שנותנת פירותיה, צפה למשיח. ככה הגמרא, תמיד אבא עליו השלום היה אומר כמה צריך לשמוח שאנחנו פה בארץ ישראל, שיש לנו כל טוב שבעולם. מה היה רואה, אם היה רואה היום, מה היה אומר, איזה שפע, בן פורת יוסף, כן ירבה וכן יפרוץ. אז זה... הימים האלה הם חשובים מאוד שצריך האדם לשמוח בהם. עכשיו נחזור. בסוכות תשע ושבעת ימים, השבעה ושפיזין הם השבעה צדיקים שמניתי אותם.
אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, יוסף ודוד, שבעה. הקדוש ברוך הוא מצווה עליהם. בסוכות תשבו שבעת ימים, אתם שבעת הימים, זה הצדיקים, אתם השבעה, מצווה עליהם לבוא לסוכות שלנו. אז אם תאמר איפה הם, בסוכה הזאת, בסוכה הזאת, בארץ זו, בארץ זו, אין דבר רוחני, הגמרא אומר זה כמדליק נר מנר, זה נשמה שמאירה של אברהם אבינו, היא מאירה במיליונים של נרות. כל הסוכות, תארו לכם בליל הסדר, ליל סוכות. איזה אור, אם היה לנו העיניים לראות, מה היינו רואים? לכן השדה כותב, שלפני שיכנס הסוכה בלילה, ינשק את הדפנות, נשק, בפה, את כל הדפנות. אנחנו מנשקים, לימדו אותנו לנשק הכל, מכל הכיוונים. נשק פה, נשק פה. אחר כך פה ופה, מכל הצדדים. ואחר כך יש יורד אור. איזה אורות יורד מהגג, מהתקרה, מהשחק. למה צריך, רבן אורי אומר, למה צריך שיראו הכוכבים? לא צריך לעשות חורים גדולים, אבל שיהיה לא צפוף מדי. מעובה כמין בית, לא, כתוב במשנה. אז זה צריך שיהיה, רואים את הכוכבים, בגלל שיש אור גדול יותר מהדפנות, על השכח. והאור הזה יורד, אומר רבנו ארי, על כל היושבים בסוכה, מבית ומחוץ, וגם חופף עליהם מסביב. תארו לכם איזה שפע, איזה אור אדם מקבל בסוכות, איזה מרץ, איזה, איך קוראים לזה, אמביציות, היום קוראים לזה כל מיני שמות של בית מרקחת, מקבל אנרגיות, מקבל את כל האנרגיות הרוחניות, החיוביות, מהסוכה. יושב בסוכה דקה, מי יודע איזה אור הוא קיבל. כל שכן אם הוא יושב עוד ועוד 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 ועוד. איזה חג זה, חג הפלא ופלא. לכן מורבי עליו השלום היה בסוכות תמיד, כל שנה זה היה קבוע. ביום סוכות, אחרי הסעודה בבוקר, היה יושב מספר על גדולי ישראל שהיו הדורות שלפניו, מה שהוא ראה. איזה סיפורים, איזה מעשיות של מעשיהם הטובים, של כל הצדיקים שהיו בדורות ההם. אנחנו גם יש לנו מה לספר, מה שראינו אנחנו גם, עליהם השלום. בראשם מרן עליו השלום, עטרת ראשנו, וכל גדולי ישראל שהיו. מורנו רבי עזרא עטיה היה ראש הישיבה, כמה תורה הרביץ בישראל. עשרות אלפים של תלמידי חכמים יצאו מתחת ידו. רבי יהודה צדקה, כמה טרח להכניס ילדים מתלמודי תורה לישיבות, כמה עבד. אני הייתי פעם משגיח בישיבה קטנה בפורת יוסף. אז היה לא קל, היה לחצים, תלמידים. זה אקסטרני, לא היה פנימיה. אז הולכים בצהריים הביתה, חוזרים, וכל אחד מהבית שלו עם כל השם ישמור, ובתים, מכל מיני בתים, אתם יודעים מה זה. היום המצב הרבה יותר טוב, אבל אז לא הייתה מספיק מודעות. אז הייתי בא, מדווח כל יום לרב בסוף היום. אמר לי בן ציון, תקשיב, אנחנו ישיבה, פותחים אותה לא בשביל חכמים, לא בשביל גאונים, לא בשביל ענקים, לא בשביל מקובלים. בישיבה גדלים נפחים, פחחים, סיידים, צבעים, חייתים, סנדלרים, כל מיני מלאכות, גם מאבטחים, כל הסוגים. אבל יראה שמיים. אבל יראה שמיים, זה היה האבל. זאת אומרת, הרבה חושבים, הוא לא זה, זורקים אותו, מה אתה זורק אותו? זה נשמה. תחזיק אותו, יהיה מי יודע איזה מרגלית, מה יצא ממנו אחר כך בעולם, איפה יכול להעיר, איפה יכול לזה, אין דוחים נפש מפני נפש, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת, לא לנעול דלת לגמרי, הוא רק כמה מזהירה על זה, לא כאלישע שדחפו לגחזי בשתי אדם, ולא כרבי יושב מפרחיה שדחפו לאותו האיש,
היה אחר כך נהיה נוצרי, ותראה איזה צרות עשו לנו. אז מכאן למדנו מה העניין ערך סוכה. בסוכות ישבו שבעת ימים. עכשיו, מה זה כל האזרח בישראל? זה עוד לא עניתי על השאלה הזו. אומר כל האזרח, אומר רבי שמעון בר יוחאי, איי, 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 איזה דברים הוא אומר שם. הוא אומר שמי שזוכה ויושב בסוכה, מי שזוכה ויושב בסוכה, ואפילו יום אחד, אפילו שעה אחת, אפילו רגע אחד, אוכל שם, עושה מה שעושה, יושב בסוכה, מקבל ויזה, חתימה של הקדוש ברוך הוא. אתה נקרא אזרחות, אתה מקבל אזרחות. מפה יצא המילה אזרחות. כל האזרח בישראל, מי שהוא נשמה של יהודי, אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה יושב בסוכה. מי שלא יושב בסוכה זה ערב רב. זה דברי רבי שמעון, אני לא אמרתי משלי כלום. זכותו תגן עלינו. אומר, הערב רב לא יכולים לסבול סוכה. הם לא יושבים בסוכה. לכן הגמרא מה אומרת מסכת עבודה זרה לעתיד לבוא, באים הגויים ואומרים, תיקנו מרחצאות לישראל, ג'קוזי, מה עשינו, כל מיני זה, תבוא גרמניה, תבוא צרפת, תבוא זה, תבוא אמריקה, בנינו בתי מלון לצופים זהב, יש מלון, אמר לי אחד בניו יורק, שמו מלון טראמפ, כל הקיר, אולי איזה 30 וכמה קומות, כל הקיר מצופה זהב. זה טראמפ. עד האקלו, אחלו, כל אחד על לפי איזה שכל שלו, בנה. אז יגידו, אנחנו בנינו בתי מלון, עשינו זה, הכל של ישראל. אומר להם, הקדוש ברוך הוא בסדר, מה אתם רוצים? רוצים, תן לנו חלק בעולם הבא. אומר להם, הקדוש ברוך הוא, יש לי מצווה אחת, סוכה, שמה. לכו תשבו בסוכה. בסדר? כדאי, אנחנו ניכנס לעולם הבא, ניכנס לגן עדן, זה כיף להיות בגן עדן. אז נותן להם סוכות, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מוציא חמה מן הרתיקה. זאת אומרת, עושה חום, אימים, 60 מעלות, 70 מעלות, מי יודע מה, אולי 100. ואל כל אחד יוצא, בועט בסוכתו ויוצא. אז האמת שאלו, מה, אבל הקדוש ברוך הוא עשה להם חם. אומר, כן, אבל הוא רצה לראות איך הם מגיבים. לנו, אם חם, אנחנו יוצאים ככה בהכנעה. הרי מה כתוב בגמרא, אם יורד גשם, אז יצא כמו נזוף, יצא. כמו דומה לעבד שמזק כוס לרבו ושפך לו אותו על פניו. כך אם חס ושלום יורד גשם באמצע הסוכות, זה לא סימן טוב. סימן של, כמו שהוא לא רוצה. אז, אבל יוצאים בהכנעה? יוצאים. מתי יוצאים? לא מיד, אלא מי שירד מים, נכנס לתוך הצלחת כבר, תשרח המקפאה, אז עוזב את הסוכה ויוצא בשקט. אז אנחנו עוזבים בשקט, יש לנו דרך ארץ, ענבה, הכנעה כלפי השם יתברך. אבל עשיו, אז פנים. אותו דבר כותב הרמק, הרמק, בן משה קורדוויר, זכותו תגן עלינו, כותב, שכמה אדם צריך להיזהר שהוא מתפלל לשם יתברך ומבקש בקשות, לא להגיד, אני רוצה ככה ואני צריך ככה, רואה שאחד אומר, מגיע לי. אחד אומר, בשמיים צריכים לתת לי. אני אקרא את השמיים. מה תקרא? איך אתה מדבר? מה תקרא? תקרא את הרקעים. איזה מילים אלה? מילים של רחוב. לא. אומר, זה מי שמדבר בצורה כזאת ברמינן, חוץ מכם, זה עשיו. שהוא מדבר בחוצפה. אבל יעקב אבינו, יקום אבי ויאכל מצאת בנו. בעבור תברך לנפשך. אז הוא מבקש, יקום אבי, אבל עשיו אומר, מאיפה, וצצייד, ויאבי לי יצחק, אומר לו, לעשיו, ואז עשיו צועק, ויסתום עשיו את יעקב, איך הוא מדבר, באיזה חוצפה. אומר, לכן אדם יזהר, שהוא מבקש מהשם יתברך, מבקש בהכנעה. רבן חיים פלאצ'י הוסיף עוד דבר, כתב, שלפני כל בקשה שאדם מבקש, אם הוא רוצה שהשם יתברך ישמע אותו, לפני זה יגיד לו, אני מודה לך אבא שבשמיים על כל הטובות והחסדים שעשית איתי עד היום. ש...
כשהייתי בבית אל אמי, שמרת עליי, בשעת הלידה שמרת עליי, מלו אותי, שמרת עליי, גדלתי, הייתי, היה נחשים, עקרבים, היה אני לא יודע מה, זבובים, היה בר מינן, בזמננו היה, לא עליכם, לא יבוא ולא יהיה, פוליו, היה שיתוק ילדים. שמר עלינו הקדוש ברוך הוא מכל מיני מגפות, מכל מיני מחלות. הנה קורונה, כמה יש ניצלו, ברוך השם. צריכים להודות את השם. וגם נפל בממון, נפל בכל מיני עניינים. לפעמים נפל בידי אישה, או האישה נפלה בידי איזה בעל, לא עליכם. אז יודע לשם. תודה שהצלת אותי. תודה, תודה על הכל. אחר כך תגיד, אני מבקש, ריבונו של עולם, תן לי זה, תן לי ככה. ואז השם יתברך, יבא למי שאול אותי בו לתורה. לכן, זה אני, עוד לא התחלנו היום את השיעור, אבל הזמן רץ. אבל צריך להבין כמה מעלה. וארבעת המינים, בזה אני רוצה לסיים. ארבעת המינים ידוע, רבותיי, הם רמוזים בפסוק, כי לא אעלה בקרבך, זה בתורה. ובתהילים, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אעלה, אתרוג, ערבה, לולב, הדס. אני חוזר, אתרוג, ערבה, לולב, הדס, זה העלה. מה העניין האלה בקרבך? יש במדרש אומר, למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו בארבעת המינים האלה? אז המדרש מביא בהתחלה טעם אחד, שהאתרוג, יש בו, הוא הכי משובח. הוא גם יש בו ריח וגם טעם. טעם וריח. זה מה שהשם ישמור עם הקורונה, מאבדים חוש הטעם, חוש הריח. רואים כמה זה חושים רוחניים חשובים. אחר כך, הלולב זה מתמר. התמר, ריח אין לו, אבל טעם יש לו. אחר כך יבוא ההדס, הפוך. ריח יש לו, טעם אין לו. מר. אחר כך יבוא הערבה, אין לה לא טעם ולא ריח. אומר הקדוש ברוך הוא, יש ארבעה סוגים בישראל. יש אלה שיש להם גם תורה וגם מעשים. טעם וריח. יש כאלה שיש להם תורה, אבל מעשים הוא אין לו, הוא כל היום לומד. כל היום. שוקט בעולה של תורה, אשרה ואשרה אלכו. זה כמו הלולב. ויש שהוא עסקן, ללמוד הוא לא כך. הוא יודע הלכות, אבל אין לו ראש להבין ולקלוט. אז הוא, יש לו ריח טוב, מה הוא עושה? עוסק מידות חסדים, עוסק בכל מיני מצוות, כל מיני עניינים, לעזור לזה, לעזור לזה, מאיר פנים לאחרים. אז זה יש לו ריח, אבל טעם אין לו. אחר כך באה ערבה, לא זה ולא זה. אומר הקדוש ברוך הוא, תיקח את כולם יחד, תחבר אותם, יהיה להם הכל. ככה אנחנו. זה פירוש אחד של המדרש. הפירוש שני, המדרש אומר, שהקדוש ברוך הוא נמשל להם. איפה? אומר, אתרוג כתוב, פרי עץ הדר. והקדוש ברוך הוא כתוב עליו, הוד והדר לפניו, עוז והדווה במקומו. הוד והדר זה הקדוש ברוך הוא, זה האתרוג. אחר כך אנחנו לוקחים גם לולב. הלולב זה תמר. תמר כתוב, צדיק התמר יפרח. זה פסוק בתהילים, אנחנו אומרים אותו בקבלת שבת. הקדוש ברוך הוא צדיק, כתמר יפרח, צדיק אדוני בכל דרך, וחסיד פה מעשם. אחר כך יש הדסים. אומר הנביא, ראיתי את השם והוא עומד בין ההדסים. ומה שואלת, מה זה עומד בין ההדסים? מה הנביא רואה? אומר לו, בין הצדיקים שנקראים הדסים. כי בגן עדן, שם יש הדסים. גן דס, הגמרא אומרת, יש א' ב', גמרא מסכת שבת, קוף ד', כלומר שם מביאה כל מיני סוגים של א' ב', אייק בחר, גדש דמת, ישעת בש, א' עם ת', ב' עם ש', תיקח אחד מההתחלה, אחד מהסוף, תעשה 11 זוגות. אחר כך הגמרא עושה, תיקח מא' עד כ', ומלמד עד ת', תחבר אותם. אז א' יהיה עם למד, על. אחריו, ב' עם מ', במ'. אחר כך ג' עם נון, גן. אחר כך ד' עם סמך, דס. על במ גן דס. זו סגולה גם ידוע לתיקון הברית, שאדם יאמר את האותיות האלה. הבאנו את זה בספר יסוד ציון,
שבשובבים, ולא רק בשובבים, זה טוב תמיד שאדם יאמר את זה. זה מתקן את כל העולמות, כל הפגמים שאדם פגם, גלגול זה וגלגולים אחרים. הקבלה אומרת, מה זה אלבם? אומר, אומר הקדוש ברוך הוא, תגיד, מה קורה עם עם ישראל? שואלת המלאכים, מה איתם? איך המעשים שלהם? אומרים, אלבם, אין בהם שום, אלבם, אין בהם שום עוון, אין בהם שום רבב, נקיים, צחים וברים. אומר להם, הקדוש ברוך הוא, אם ככה, לאן אני הוליך אותם? אומרים לו, גן דס, גן עדן של הדסים. אז איזה הדסים שם? אתם יודעים מה כתוב במדרש? כל הדס, אנחנו, ההדס שלנו יש לו ריח אחד. כל הדס, לפי המדרש, 500,000 ריחות. וכשצדיק נפטר, אמר ביושע בן לוי, צדיק נפטר, עולה לגן עדן למעלה, בא מלאך, נותן לו בכניסה 8 הדסים. מחזיק את 8 הדסים, וכל הדס, יש בו 500,000, אז ביחד זה 4,000,000 מיני ריחות. זה רק סופתח של הכניסה, לכניסה. אחר כך נכנסים שמה ויש איזה עולם. השם יתברך יזכנו ומחילה. הערכתי אולי, אבל השם יתברך יזכה אותנו, שנקבל את חג הסוכות בליצה ובצהולה. ששון ושמחה ישיגו ונעשו יגון והנחה. והקדוש ברוך הוא יפדה את עמו ישראל מכל צרה וצוקה. ובפרט ממגפת הקורונה, מנעה המגפה מנחלתך, לגזור עליכם ועליהם גזרות טובות. תודה רבה לכולם על הכל, על כל מה שעשו פה היום, והעבירו את השידור. תודה לכם, כל המאזינים, תברכו בכל הברכות שבתורה, ותזכו לשנים רבות, נעימות וטובות.